סיפרי על הספסל עומד, הוא לא יכול לעצור בעצמו. בונמיקו עם הכדור, מחוסה, מוצא למרקיניו, מול וויליאם, זורק, בחוץ, צ'וקי ספרס היה שם. עבירה של מרקיניו, אוללה. דקה 28 לסיום, וסינודיני בולוניה מאבדת את עמוד הסווך שלה. מרקוס מרקיניו לייטה. יש! 76-73. ברקוביץ' כדור שני ואחרון. עבירה של וויליאמס על בונמיקו.